Alvis Kadash Merabu Firusei Vyamich Malchusei Bechayechon Vyomichon Bechayedechol Beit Yisrael. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה? אתה בא? אפשר להמשיך לך. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא על האון? איך המקום בעולם הבא חוטא? את בית הורת הקושים! תסתלט! תסתלט! תתפשו!